שלום וברוכים הבאים לסרטון ההדרכה השני שלנו בסדרה של עורך המפות או ה-Map Wizard מודול שלנו. בסרטון הזה אני בעזרת השם הולך להסביר איך אנחנו יכולים לייצר עיצוב בסיסי, כל מיני דברים שהם בסיסיים ביצירה של דיאגרמה חד קווית וכל מיני עיצובים. בסרטון האחרון אנחנו הסברנו קצת על התפריט, איך להגיע למצב כזה שיש לנו מפה ויש לנו הסברנו על התפריטים, הסברנו על הכפתורים השונים, אז תעקבו אחרינו. בסרטון הזה אני הולך לייצר איזושהי דיאגרמה פשוטה, דיאגרמה חד קווית. אני הולך לייצר את הלוגו שלנו כאן באמצעות העורך הזה. אז כמו שאנחנו רואים, ברגע שיצרתי קופסה ואני בוחר אותה עם הכלי הזה של הבחירה, אני יכול לראות את המאפיינים שלה כאן בסרגל העליון, כאשר יש כאן מאפיינים של מיקום, מאפיינים של גודל. אני יכול לשנות את הגודל שלה, את האורך, את הרוחב. כאן אפשרות לשנות את הצבע, מי שרוצה לשנות את הצבע, יש כאן אפשרות לשנות את הקו, עוד כל מיני דברים ואפשרויות. כאן אני הולך לייצר את הלוגו, אז הלוגו שלנו הוא מעין כזה דבר, אפשר לשנות את כמה שאני רוצה שזה יהיה עגול. כאן נייצר עוד קופסה של טקסט, באמצעות ה-T הקטן הזה שנמצא כאן, נכתוב את Expert Power, זה הלוגו שלנו. אפשר לעבוד עם המקלדת על מנת לעשות קיצורי דרך. אם מכירים את פוטושופ, פריאנד, כמו שאמרנו בסרטון ההדרכה הקודם, זה מאוד פשוט. אז לחיצה, אז למעשה אם אנחנו כאן, עוד רגע רק נגדיל כאן את הטקסט. אם נבחר את הטקסט ונלחץ על Alt או זזה עם העכבר, אנחנו נראה שאנחנו כאן יכולים למעשה להעתיק את אותו האלמנט, בגלל שאנחנו צריכים לשנות כאן את האלמנט. נעשה ככה, נזיז את זה שישב אחד ליד השני כמו אצלנו, ואפשר לשנות כאן את הצבע. נבחר כאן את הצבע שלנו, וכמו שאתם רואים יצרנו כאן איזשהו כמו מעין הלוגו שלנו בצורה יחסית פשוטה. חסר לנו כאן עוד הטריידמרק הקטן הזה, והגענו כאן לאיזשהו מצב שיש לנו את הלוגו שלנו נמצא. עכשיו בדיאגרמה חד קווית בדרך כלל אפשר למצוא שיש קווים. בדרך כלל הקווים האלה יושבים על איזשהו גריד מסוים. כאן נייצר איזשהו משהו כזה יחסית בסיסי, כאשר גם בצד אנחנו יכולים לראות עוד כלים אחרים שאנחנו יכולים להשתמש בהם. לצורך העניין, אם אנחנו רוצים לייבא תמונה, נלחץ על הכפתור של התמונה, וכאן יש לנו גם את הלוגו שלנו של סייטק. ניקח אותו, נשים אותו כאן בפינה שיהיה יפה, ועוד קופסה של מכשירים שאנחנו יכולים לבחור מתוך מכשירים שאנחנו כבר טענו לתוך התוכנה. אז בואו נגרור כאן איזה שני מכשירים, אנחנו יכולים להעמיד אותם על הדף כמו שאנחנו רוצים, נשים אותם אחד ליד השני כמו שבדרך כלל היינו עושים בדיאגרמה חד קווית. כאן בצד יש לנו גם קופסה של פרמטרים, זה משהו שהוא מאוד נפוץ להשתמש בו מתי שאנחנו עובדים במצבים של דיאגרמות חד קוויות. נייצר איזה שניים כאלה. עכשיו שזה מוכן, בואו נראה גם עוד איזה משהו קטן כאן. אם אנחנו רוצים לייצר אליפסה, ניקח כאן את הכפתור הזה של העיגול, יש כאן מין כפתור כזה של Change, ניקח אותו, נעביר אותו, ועכשיו רק אנחנו רואים שהאליפסה נמצאת על לוגו, כאשר אנחנו רוצים שהיא תהיה מתחת ללוגו, ואת זה אנחנו יכולים לשנות כאן, את מה שנקרא מאפיין התלת ממדי של האלמנט. כאן אנחנו יכולים באמצעות הקופסה של האובייקטים לקחת את האליפסה הזאת, לגרור אותה אחורה למטה, לשים אותה מאחורי הלוגו. ברגע שנבחר את זה, כאן גם את הקו הזה אנחנו יכולים לגרור
נשנה לה את הצבע, ואפשר כאן להגיע לתוצאות ככה, ויש לנו כאן איזה מין סוג של דיאגרמה חד קווית. זה הכל. נעשה כאן שמירה של וידאו טסט 4. אנחנו רואים שזה נשמר בהצלחה. בואו נחזור בחזרה בשביל לראות את התוצאה במסך של MyView. ב-MyView אנחנו נבחר כאן באמצעות האייקון הזה של ה-Edit את וידאו טסט 4 ולחיצה על Save. אנחנו נראה שהצלחנו ברוך השם להגיע לתוצאה שרצינו. אז תצטרפו אלינו לסרטון הבא. בסרטון הבא אנחנו הולכים להסביר איך לחבר פרמטרים של Live Data ושל Last Reading Data מהמכשירים שלכם לתוך הקופסאות האלה של הפרמטרים, וגם איך לייצר קישוריות של הכפתורים ועוד דברים. תודה רבה שצפיתם.